שלום חברים, זה הסרטון הראשון שלי ואני רוצה ללמד אתכם איך אפשר לדעת מי עשה לייק לעמוד מסוים. סתם לצורך הדוגמה נכנסתי לדף של רימקס ישראל, כמו שאנחנו יכולים לראות זה דף עם 10,000 לייקים, ואני רוצה בעצם לדעת מי עשה לייק לדף הזה. אם אני מנסה ללחוץ על זה אני רואה שזה לא לחיץ ובעצם אי אפשר לדעת מי עשה לייק לעמוד. כדי לדעת, אני בעצם רוצה לדעת מה ה-ID של העמוד, כיוון שהפייסבוק נותן לי facebook.com/remaxisrael ואני לא יודע מה ה-ID של העמוד. כדי לדעת אני בעצם לוחץ קליק ימני, אצג את מקור הדף, ואז בעצם אני מחכה כמה שניות עד שיעלה מקור הדף. מקור הדף זה בעצם הכתובת HTML של הדף, וברגע שעולה אני עושה בעצם שורת חיפוש ואני רושם page קו תחתון ID. התוצאה שאני מקבל היא בעצם איזשהו מספר, את המספר הזה אני מעתיק ואז אני בעצם הולך לשורה שתכף אני אכניס ואראה לכם, ואני מכניס אותה ואני מקבל את כל מי שעשה לייק לעמוד רימקס ישראל. כשאני מגיע למטה הוא טוען תוצאות נוספות, ככה שאפשר לראות את כל 10,000 אנשים שעשו לייק לרימקס ישראל, ואני אשאיר אשאיר לכם את הסטרינג שתוכלו פשוט להעתיק, לשנות את ה-Page ID ולעשות את זה לכל דף שתרצו. זה היה קצר, אז בהצלחה חבר'ה.